אוקיי, אז אנחנו נמשיך, זה החלק החמישי, אנחנו נמשיך ונראה, אחרי שבסרטונים הקודמים הראיתי overview על נושא של גריד, כמובן שהכל זה overview וסקירה, עדיין לא נכנסנו לדיטיילס, אנחנו נעשה את זה בהמשך. אוקיי, אז עכשיו בואו ניכנס לנושא של האורקל רק עצמו, אורקל רק דאטאבייס. אוקיי, אז האורקל רק למעשה זה דאטאבייס, למעשה אין משהו שהוא נראה לעין לצורך העניין, זה משהו שהוא בנוי, האורקל רק הוא בנוי בתוך הקרנל שלה, למעשה גרעין של האורקל דאטאבייס, הוא פנימי, זה לא משהו שאנחנו רואים אותו כלפי חוץ. אבל בואו נראה, ניכנס ל-SQL Plus, אני כרגע נמצא, אני מזכיר אורקל 1 ואורקל 2, זה שני אינסטנסים של הרק, אורקל 11 GDG, זה הדאטה גארד שלנו, באתר DRP. אוקיי, אז נכנסנו. דרך אגב, שימו לב עכשיו שאני באקאונט של הגריד. אוקיי, אם נעשה פה שוב פרמטר, אינסטנס נאם, אינסטנס נאם כמובן, בלי הנקודה, אנחנו רואים שזה פלוס ה-ASM 1, שימו לב, כיוון ש... המשתנים שלי הם נצא, בגלל שאנחנו באקאונט גריד, אז המשתנים של האורקל מוגדרים בבאש פרופייל, האורקל הום הוא זה של הגריד, הפעם הום דירקטוריז של הגריד, והאורקל סיד זה ה-ASM 1. שניהם ביחד נותנים לי מעין אש כזה, קי שבאמצעותו אני מתחבר ל-SGA. לשארד ממורי, שאפשר לראות אותו דרך אגב. ככה, רואים פה אותו כי זה הסמאפורס, ופה הנה אפשר לראות אורקל, שארד ממורי סגמנטס. אוקיי, אז, אבל אנחנו רוצים למעשה את האורקל ולא את הגריד, אז יש לי אקאונט נפרד, מה שהזכרתי, האקאונט ספריישן של בין של האורקל מהגריד. ואם כאן נעשה SQL Plus, ואם נעשה פה שוב פרמטר Instance Name, אז פה אנחנו רואים שהInstance Name זה כבר רק DB1. אוקיי, אז התחברנו לאינסטנס השני. עכשיו, בדיקה טובה כדי לראות איך מתוך ה... אורקל אינסטנס, האם הוא רואה את האינסטנס השני, אם הוא רואה את כל האינסטנסים ברק, אפשר לעשות על ידי Select, Instance Name, From, ומוסיפים את האות G ל-View, Global View, Database. סליחה, GV$, Instance. אז אני רואה פה, שהוא רואה גם את האינסטנס השני, אנחנו ראינו בעיה שאנחנו רק DB1, אבל הוא רואה גם את האינסטנס השני. אם אני אלך לאורקל 2, בואו נעשה את זה בזריזות, אנחנו נראה שהוא רואה משהו דומה. גם הוא רואה, אתם רואים שגם הסדר שלו השתנה, רק DB2 הוא הראשון, והמרוחק זה רק DB1. אוקיי, אז מפה אנחנו כבר תכלס יכולים בגדול לראות ש... האורקל רק הותקן בהצלחה. זו בדיקה ראשונית שאפשר לראות, בגדול לראות שהכל נראה שמקונפג בצורה סבירה לפחות. אוקיי, עכשיו למעשה האורקל רק, בואו נראה את הליסינרס, show listeners, show parameter. ליסינר, ואנחנו רואים פה שניים, רואים פה local listener. דרך אגב, גם הליסינר נטוורקס יש לו, אפשר להשתמש בו אם אני רוצה כמה סאבנטים שונים. אוקיי, נטוורק, סליחה, כמה נטוורקים שונים, אז אני אשתמש בפרמטר הזה, אבל כרגע כל הפרמטרים שלי, כל הנטוורק שלי הוא ברשת 10, רשת פנימית שהגדרתי. אז יש פה את ה-local listener, פה אנחנו רואים שהוא מקבל את הערך שלו רק אל 1 VIP,
אפשר אולי לעשות את זה שזה יראה יותר טוב, כל ו... פורמט פעים. אוקיי, ו... למעשה אנחנו רואים, היה זה לא קפץ קצת. כל value, פורמט. אוקיי, אז למעשה אנחנו רואים פה שהוא למעשה הוא הולך ונרשם כהוסט אורקל 1 VIP. רואים שהפורט שלו הוא 1522. אוקיי, זה הלוקל ליסינר. עכשיו בואו אנחנו נראה את הרמוט. מה שאמרנו, יש פה את הפורט. הרמוט ליסינר זה למעשה הליסינר, אנחנו נרשמים. שימו לב, זה ה-Full Qualified Domain Name של ה-Oracle רק Hostname. זה למעשה ה-Scan, Scan Hostname, אוקיי? שמה שראינו בסרטון הקודם, או לפני שני סרטונים, שלמעשה זה הכתובת שהקליינטים למעשה יופיע ב-TNS Name שלהם, ו-Remote Listener גם מאפשר לי לשלוח דיווחים על עומס של האינסטנס, לסקן ליסינרס. אנחנו יכולים לצאת מפה ולראות, לעשות LSNR, CTL, סטטוס. פה אנחנו יכולים לראות את כל האינסטנסים שנרשמים, ואנחנו רואים פה כמה אינסטנסים, אנחנו רואים פה את הסרוויס הזה, רק DBS ויזיט שיצרנו אותו, אוקיי? יש פה את הסרוויס, רק DB ישראל, שזה עבור הפול, DB unique name, ואנחנו רואים את האינסטנס רק DB 1. כן, ופה אנחנו רואים שה-ASM 1 גם נרשם פה, ואנחנו רואים כאן את ה-endpoint, את ה-listening address, אנחנו רואים פה שזה הכתובות של ה-Oracle VIP, הנה זה הכתובת של ה-Oracle VIP, וזה הכתובת של ה-public למעשה. אנחנו רואים שה-local listener נרשם למעשה לאורקל VIP. למה אנחנו לא רואים פה את הרמוט ליסינר? כי זה נרשם בסקן ליסינר, לא בא, זה הליסינר שנמצא על הנוד עצמו, על האורקל עצמו. גם הסקן ליסינר נמצא על הנוד עצמו, אבל הוא יותר בתור ריסורס, הוא לא ליסינר של האורקל עצמו. הוא ליסינר של הגריד עצמו, הוא ליסינר של הגריד יותר. אוקיי, אז זה פחות או יותר נושא של רק, ככה בודקים שהרק פעיל, ומה אפשר לראות עוד. עכשיו אני רוצה להראות את הנושא של הדאטה גארד. כמובן שיש הרבה קונפיגורציה שהגדרנו ברמת הדאטה גארד, אני לא אכנס לזה כאן, כי זה שיעורי overview, אבל אני יכול, הכנתי פה רשימה של כמה פקודות, שלמעשה בודק לי את הדאטה גארד בין הרק לבין הסטנדביי הוסט. אז פה אנחנו רואים, יש לי פה איזה שאילתה שלמעשה היא מראה לי כל מיני מידע כללי על הסטטוס של הדאטה גארד. כמובן צריך להיכנס קודם כל לדאטאבייס. אוקיי, ופה אנחנו רואים, רק בואו נשנה פה את ה-line size ל-190. ופה אני רואה שהדאטאבייס רול שלי הוא פריימרי. אוקיי, אנחנו נלך ונראה אחר כך בצד השני. בואו נריץ את אותה פקודה. ברק דאטה גארד. ניכנס ל... אקאונט של האורקל. גם פה את הליין השונה. שימו לב, פה אנחנו רואים שהדאטאבייס רול הוא פיזיקל סטנדביי. אוקיי, כאן האינסטנס הוא רק DB ישראל, זה ה-DB unique name שלו. אנחנו נראה את זה עוד מעט. אפשר לראות את זה כאן, show parameter.
נהג DB ישראל, וה-DB Unique שלו. למעשה ה-DB Unique Name זה למעשה מאפשר לי, חוץ מזה שזה מוסיף לסקיוריטי, יש למעשה בדיקה של Data Guard Security שהוא יודע, יודע לדבר, הוא קובע, עושה בדיקה למעשה שאני מדבר בין שני הדאטאבייסים הנכונים, שבטעות אני לא אכתוב לדאטאבייס לא נכון. וזה בנוסף, אם אני רוצה נגיד לפעמים יש סביבות שאני שם שני, כמה דאטאבייסים על אותו שרת, אז מאפשר לי למעשה להבדיל ביניהם. פה אנחנו רואים האופן מוד של read write, האופן מוד של זה זה mounted, כיוון שאני כרגע במצב של alter database, למעשה ב-recover managed, recover managed. protection mode, הזכרתי את זה בסרטונים הקודמים, אולי ב-overview התיאורטי יותר, שלמעשה יש שלושה מצבים, יש maximum performance, maximum availability ו-maximum protection. maximum performance הוא מה שנקרא הכי הסינכרוני מבין השלושה, כאשר maximum protection הוא בקצה השני, שהוא למעשה sync, זה מצב שהוא גם צריך לקחת בחשבון, הוא אומר, אם אני מבצע commit, אוקיי, בצד אחד, הקומיט הזה צריך להתבצע, אוקיי, גם בצד השני, עד שזה לא מגיע לצד השני, למעשה, אני לא משחרר, ואז למעשה יכול להיות מצב שאם הדאטאבייס שלי בסטנדביי, צריך לשים לב שאם הדאטאבייס בסטנדביי הוא קפוא, שהוא נתקע, למעשה גם הפריימרי שלי הוא לא פעיל, אז צריך לשים לב לזה טוב מאוד טוב. יש מצב ביניים שנקרא maximum availability, שהוא למעשה maximum availability, שהוא למעשה מצב ביניים שהוא אומר אני אנסה להיות maximum protection, אבל אם אני לא אוכל אני ארד למצב של maximum performance, ברגע שאני אוכל בחזרה אני אעלה עוד פעם למקסימום availability. פה אנחנו רואים switch over status, אתם רואים פה שפה אני יכול לעשות, הוא אומר לי אם אני רוצה לעשות switch over הוא ייתן לי, הכל מבחינתו הוא כבר בדק, דאטה גארד מאחורי הקלעים בדק ואומר לי כן אני ערוך ומוכן לעשות switch over ל-stand by. פה אני לא אעשה switch, הוא לא אומר לי not allowed כיוון שאין פה switch over, אני למעשה ה-DRP פה. ברגע שהוא יהפוך להיות הפריימרי אז אנחנו נראה שהוא גם יתאפשר לו. אז אוקיי, אז זו שורה שנותנת לנו הרבה מידע. עכשיו יש פה כל מיני פקודות נוספות. בואו ניקח את השורה הזאת שמראה לי, היא מתשאלת את ה-archived log. בואו נריץ את זה על ה-DRP. ופה אני רואה, שימו לב, יש לי פה, בחרתי שלוש שדות. thread number, שזה למעשה האינסטנס, יש לי שני threadים. אם נעלה למעלה אנחנו רואים שיש שדות של 2 ויש שדות של 1. אוקיי, ואז השדה, הסקוונס זה כמובן ה-redo-log, מספר ה-redo-log sequence שלו. והאם הוא applied, יש שני פרוססים עיקריים שעובדים ב-DataGuard, יש את ה-RFS. אוקיי, שזה למעשה הפייל, זה למעשה מה שמעתיק הפרוסס בסטנדביי, שמעשה מושך את ה-redo logs מהפריימרי לסטנדביי, הוא מביא את ה-redo logs, הוא מעביר אותם, תלוי לפי המצב, יכול להעביר אותם ישירות לסטנדביי. אוקיי, במצב של פרוטקשן הוא בכלל לוקח את זה מהבאפר קאש, מהבאפר פול של האינסטנס, הפריימרי אינסטנס, הוא מעתיק את זה ישירות, אוקיי, לסטנד ביי רידו לוג שנמצא בסטנד ביי למעשה. ופה אנחנו רואים פה applied, זה אומר זה הפרוסס השני שנקרא MRP. בואו נסתכל על הפרוססים, אנחנו רואים שהוא applied זה yes. בואו נלך שנייה, ניקח עוד את השורה הזאת ש... בואו נקרא גם את זה, today is real time apply is enabled, בואו נראה.
פה אנחנו רואים שאנחנו במצב של managed. אוקיי, עכשיו סטטוסים על הפרוססים, יש פה עוד איזה שורה שאני יכול, איפה זה היה, אני חושב שהנה זה השורה הזאת, זה מראה לי את המצב של הפרוססים של מעשה אחראים על הפעולה של הדאטה גארד. בואו נריץ את זה, ואנחנו רואים פה, הנה הפרוסס של MRP, שזה למעשה ה-Manage Recovery Process, שהוא אומר אני waiting for logs. אוקיי, אנחנו רואים פה את הפרוססים של RFS, שאם אנחנו, שימו לב שאני חוזר לפקודות, שימו לב שהערכים פה, הבלוקים משתנים. אוקיי, זאת אומרת שהוא מעביר לי, הוא, יש פה עבורה, אתם רואים שמטרד 2 מאורקל 2 הוא מעביר לי מידע, ומאורקל 1 הוא מעתיק לי מידע. MRP 0 הוא גם במצב, שימו לב, הוא מחכה לסקווס 102 לעשות לו applied. כמו שראינו למעלה, איפה זה היה? עוד קצת, הנה. אז אתם רואים שהאפלייד הוא ל-101, האחרון שהוא עשה לו זה מטרד 1, הוא עשה אפלייד ל-101, ומטרד 2, אנחנו כרגע ב-current הוא 72. אם נלך לפה ונעשה select, כוכבית, from v$log, או gv$log, אז פה אני רואה, כמובן עדיף לעשות פה order by, נעשה order by, order by trade ID, trade number וsequence. כאן אני יכול לראות את ה... תראו שלפי הטרדים אנחנו רואים שה-102, אוקיי, אנחנו רואים שאנחנו הקארנט, אני כמובן רואה את שני הקבצים, כרגע יש לי שני ממברס ל-V$ log, ואני רואה ש-2 הקארנט שלו הוא 74, אבל פה ה-2 אני רואה שמחכה ל-72, הנה אנחנו רואים פה שה-73 הגיע אליו. אוקיי, עכשיו בואו נעשה ניסיון, נעשה כאן alter system switch log file, ונראה שוב את הפקודה של ה-v-archived log, איפה זה היה? אוקיי, אנחנו רואים שהוא עדיין לא סיים את הפקודה. כמו שאמרתי, זה לא משהו שלוקח הרבה זמן, חס וחלילה בפרודקשן, אבל פשוט בגלל שיש לי, הכל נמצא, אני מזכיר, על דאטה סנטר אחד, יש לי 4 מכונות, שבכלל זה לא דיסק SSD, הוא עמוס, אז ה-IO שלי הוא במצב ממש גרוע. הנה עכשיו System Altered. סליחה, לא הייתי צריך לעשות את זה עוד פעם. בוא נפסיק את זה. ושימו לב, פה התקדמנו, ואנחנו כבר, הוא מעתיק את 102 אליו, אתם רואים, ו-101 הוא כבר applied. וזה הכל בגלל שאני נמצא ב-protection mode. אם הייתי במצב של, maximum protection, אני ב-maximum performance, אם הייתי במצב של maximum protection, ה-applied היה יותר מהיר. כמובן בזמן סינכרוני, אוקיי? אנחנו רואים שפה 102 לא היה, אחרי שעשינו את הסוויץ' אנחנו פתאום רואים אותו פה, הוא כמובן עדיין לא applied. וזהו, אז זה פחות או יותר overview על הרק עם הדאטה גארד, ובשיעורים הבאים אני אכנס לנושא של יותר details, לכל פיצ'ר בנפרד, כל מיני רכיבים חשובים, ונעשה סוויץ' אובר, פייל אובר,
ונראה טראבל שוטין של הרק, לוגים, איפה להסתכל, איפה לראות שנוד יש לו בעיה, למה הבעיה, וכיוצא בזה.